שלום לכולם, שמי יאיר אורן, שוחררתי לפני יומיים משבי החמאס אחרי 498 ימים. אני הייתי שם, הייתי במנהרות החמאס. אני חוויתי את זה בגוף שלי. ואני אומר לכם, אין לחטופים זמן. אין לנו זמן. חייבים להחזיר אותם עכשיו. כולם שואלים אותי, מה אתה צריך? ואני עונה להם, אני צריך רק דבר אחד. תחזירו לי את אחי. תחזירו לי את אחי ואת כל החטופים.